לפעמים יש לנו הכל בחיים, באמת, אתה יודע, בלי עין הרע, בוא לא נתבחין. יש לנו, ברור שחסר לנו, ברור שלכל אחד מאיתנו חסר משהו, אבל יש לנו. אבל אדם בדרך כלל מתמקד במה שאין לו. והוא מרגיש שאם אין לי את זה, אין לי כלום, אין לי כלום. אז אני חושב שכל אחד מאיתנו צריך להתחזק בזה, ואני אתן לכם היום כמה טיפים. טיפ אחד, קראתי לזה חוק המאה אחוז. מה זה חוק המאה אחוז? יש כלל שמאה אחוז מחויבות קל יותר מ-98%. כלומר, מאה אחוז מחויבות. לצורך העניין, סתם כדוגמה אני אומר, אמר לי אחד, ואני אומר, אני אהיה איתך פתוח, כבוד הרב. הזוגיות שלי היא רצון. וכל הזמן אני מתלבט, אנחנו מתאימים, לא מתאימים, מתאימים, לא מתאימים. עד שבשלב מסוים, אתה יודע, הרגשתי, כל מקום שאני הולך, אני חושב, אולי אופציה אחרת תהיה טובה יותר. עד שאומר הרב, החלטתי, זהו. אני מחויב 100%. 100%. אני סוגר עיניים, מה שנקרא, 100%. וברגע שהחלטתי 100%, נהיה לי הרבה יותר קל. כי פתאום אני לא צריך להתלבט. יש לנו עייפות כזאת, עייפות של החלטות. לעשות ככה או לעשות אחרת. אדם שבדיאטה, לאכול או לא לאכול. ברגע שהחלטתי, זהו. אני משתנה. אני מישהו אחר היום. הרבה יותר קל לי. תחשוב, מה המאה אחוז שלך? מה המאה אחוז שלך? מה אתה רוצה בחיים? אני יודע לעצמי, יודע מה איתך עברו, אבל אני רוצה לקום בבוקר, נגיד מוקדם, לכוון את השעון, אז יש לי שעה שאני רגיל לקום. אם אני רוצה לקום אפילו רבע שעה מוגזם, 10 דקות לפני, אם אני לא 100% רוצה את זה בלילה, אני אקום בבוקר, והשעון יצלצל. ואז אני מתחיל שיחה פנימית, לקום או לא לקום? זו השאלה. ואני אומר לך, אם אני לא 100% באמת רוצה לקום, אפילו 98%, אני לא אקום. המצב, נקרא לזה, יכריע אותי. אתם צריכים לבדוק עם עצמכם. יש לכם איזה 100%, מה שאתם באמת רוצים? כי אם לא, המציאות תכריע אותנו. שיהיה לי קצת קשה, שיהיה לי קצת התלבטות, אני שבר.